שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני אלוהינו לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני אלוהינו לעולם ועד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אנא אדוני הושיעה, אנא אדוני הושיעה, אנא אדוני הושיעה, אנא אדוני הושיעה. בעזרת השם יתברך, אחים יקרים, הרינו בעזרת השם באים לקיים מצוות פדיון הנפש, חלוקת הממון של כל התורמים וכל המסייעים בעזרת השם יתברך בסדר התיקונים האדירים הללו. בעזרת השם יהי רצון מפניך אדוני אלוהינו ולרבותינו שאלו המעות יהיו חליפתם תמורתם כפרתם, חליפתם, תמורתם כפרתם, חליפתם, תמורתם כפרתם של כל התורמים וכל המסייעים וכל העוזרים בסדר התיקונים האדירים, תיקון לרפואת החולה, תיקון להבדיל הנפטרים, להבדיל תיקוני הקרטויות, נידה, גויה, שתיש, הפלה, זרל בטלה, חילות שבת, חילת חמץ פסח, חילה ביום הכיפורים, משקף זכור, לא עלינו, לא עליכם, והוא רחום מכפר עוון כל הקרטויות שכל יהודי חייב לתקן. אבון הנידה בפרט, אבון זר על בטלה, אבון הגויה, רחמנה ליצלן, אלה הקרטויות שקורטים את הנשמה, רחמנה ליצלן מחיי העולם הבא, מעץ החיים, ונופל את הנשמה בר מינן, לא עלינו לא עליכם, לילנה דמותה, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, לעץ המוות בר מינן, ממשם לכף הכלא, רחמנה ליצלן, ועוברת ייסורים קשים מאוד. לכן תיקן רבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חי הקדוש, על פי הזוהר הקדוש, סדר התיקוני הקרטויות שכל אדם חייב לעשות בעזרת השם יתברך, אז ידי כי ידם סדר של כל הלימוד, של כל הלילה, ברוך השם. השבוע הזה השם זיכה אותנו בראש חודש ראשון, עדרה רבה, עדרה זוטה, תיקוני הזוהר הקדוש, סבד המשפטים, ספר התהילים, תקיעות השופר, בעזרת השם יתברך, עניין של התרת נדרים, התרת כללות, שופרות, י"ג מידות רחמים, בלי עין הרע, בן פורת יוסף. ביום השני של ראש חודש אדר, סיימנו את כל הזוהר הקדוש, מההתחלה ועד הסוף, ביום אחד, בלי עין הרע. מהבוקר עד הלילה, כל האברכים היקרים במסירות נפש, סיימו את כל הזוהר הקדוש. עכשיו ליל שישי, ברוך השם, זכינו. תיקון היסוד הגדול והאדיר, בעזרת השם יתברך. האברכים היקרים במסירות נפש, בעזרת השם סיימו. עדרה רבה, עדרה זוטה, בעזרת השם, תיקון קרא לרבנו אריה הקדוש, שופרות, עטרת נדרים, עטרת כללות, י"ג מידות רחמים, תפילה בנט, עצומות, בעזרת השם יתברך. בסייעתא דשמיא, ספר התהילים, בעזרת השם, עלות השחר. יתגדל ויתקדש שם רבה, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. אשרי מי שזוכה, ידי כי ידם של כל התורמים וכל המסייעים, אני שליח שלהם בעזרת השם יתברך בחלוקת הממון, בחלוקת הפדיון, בעזרת השם אל שדי יושיע אותם בכל העניינים בעזרת השם. בשם ייחוד קודשה בריחו שכינתם. בדחילו אורחים ומומחים ודחילו לירדה שם אותי אותי בודבר ואותי בחודה השני בשם כל ישראל. להקמה שכינתה מאף על עילוי שכינת עוזם ועד משיח צדקנו לבניין בית מקדשנו. הרינו באים לקיים מצוות הצדקה, כמו שכתוב בתורה, פתוח תפתח נתות תיתן, עשה תעשה ואהבת לך כמוך ולכת בדרכיו, ענק תעניק ומצוות לא תעשה ולא ירא לבבך ותתירך לו. כל המצוות הגלולות בהם לתקן את שורשם במקום עליון, לעשות נחת רוח ליוצאנו ולעשות רצון בוראנו, ויהינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, ויהינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו, אנו ליה וליה עינינו, הכל לחי העולמי. שם איכות קודשה, בריחו שחיתה. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו לאבותינו. שהקדוש ברוך הוא יקיים ברב מנחם בן זהבה, וכן ברפאל בן ג'ורג'ט. אמן. יסוף ליוסף השליט על הארץ ומשפיע על כל עם הארץ. אמן! אמן! נגיד. בבקשה, לכם זו מקווה. בעזרת השם, איפה עוד כהן? אין כהן לוי. איפה הלוי? הנה הלוי. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו לאבותינו, את מלא ברכים ובצדקות, עבור רב מנחם בן זהבה, ועבור השליח רפאל בן ג'ורג'ט, סלוחים וכל המסייעים. שיזכה, בעזרת השם, להשאירות לקדושה. אמן. בשורות טובות, בשורות טובות אמן. בכבוד, בכבוד. יעלה ויבוא, בכבוד. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתברך ותעשיר שפע קדושה ואושר קדוש וטהור. אמן. כל הטובים, כל העוזרים וכל המסייעים, אמן. כל העוזרים יזכו להשפיע על כלל ישראל. בשורות טובות, בשורות טובות, רפואה בחיים, אמן. בכבוד, בכבוד, בכבוד. יהי רצון מלפניך, יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו לאבותינו, שתתמלא ברחמים ובצדקות על כל התורמים ועל כל העוזרים ועל כל המסייעים. ועל כל המסייעים. ותקיים במקרא שכתוב,
בספר של כל הארץ, הוא משביל לכל המערכת. ההברכה גם כן לרב לרפאל. אמן ואמן. יישר כוח. חזק וברוך. חזק וברוך, יישר כוח. יישר כוח, חזק וברוך. יהי רצון מפניך. שתתמלא ברחמים וצדקות על כל התורמים ועל כל העוזרים ועל כל המסייעים. גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, והכל לשם איכות קודשה בריך ושחיתה. ראינו קיים מצוות הצדקה, כמו שכתוב בתורה, פתוח תפתח, נתון תיתן, עשה תעשר, ואהבת לרעך כמוך, ולכת בדרכה, וענק תעניק, ומצוות לא תעשה ולא יורה לבבך ותתחלו. כל המצוות הגלולות בהם, לתקן את שורשי המקום עליון, לעשות נחת רוח ליוצאנו, ולעשות רצון בורנו. תתמלא ברחמים, בצדקות, גזרות טובות, בשורות טובות, על כל התורמים, ועל כל העוזרים, ועל כל המסייעים. לחיים ארוכים, תותוקנים, הצלחה בכל. כן, במקרא שכתוב, יוסף הוא השליט על הארץ, הוא משביר לכל המערכת. אמן, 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 זהבה, מלאכי בן ג'ורג'ט, שהתקיים בהם במקרא שכתוב, יוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל המערכת, אמן. אמן ואמן, גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן. השם בכלל המלאכי אמן. אמן. ולכל התורמים והמסייעים אמן ואמן. שם יקוד קדושה ויקוד שחית, אבינו אבא אדוני אלוהינו, עלינו מעשה ידינו כל מיני, עלינו מעשה ידינו. אני רוצה לפני לכם ובסדקות, אנחנו מזהבה, ותקיים במקרה שכתוב, יוסף השליט, הוא משביר לכל הארץ. אמן ואמן. יעמדו רגע, רב גבאי, סייעת לדיקשה, רב גבאי. וכל התורמים וכל המסייעים, כל העוזרים, בעזרת השם יתברך. אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. אמנים לנו תבנית. יוסף הוא השליט על הארץ, הוא משפיע לכל המערכת. רב שמאי, רב חוקה, אמן לו. אמן ואמן. זהו. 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 אז יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שיתמלא ברחמים ובצדקות על כל התורמים ועל כל המסייעים, אל שדי יגזור עליהם גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, תורה ויראת שמיים, פרנסה טובה, זיווגים טובים, זרע של קיימא, שלום בית אמיתי, רפואה וחיים, מחילה, סליחה וכפרה, גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, שבת שלום, אל שדי יברך את כולם, אמן.